ויצא הראשון אדמוני, כולו כעדרת שיער, ויקראו שמו עשיו. ואחרי כן יצא אחי, וידו אוחזת בעקב עשיו, ויקרא שמו יעקב. ויצחק בת 60 שנה בלדת אותם. רגע, אצל עשיו, איך כתוב? ויקראו שמו עשיו. ויקראו, מי קרא לו? אומר רש"י, הכל קראו לו כן, כפי שנעשה ונגמר בשערו כבן שנים הרבה. בקיצור, עשיו נולד ישר הפנסיה. ישר, נראה מאוד מבוגר, משון עשוי כבר. טוב, לכן כתוב אצלו, ויקראו שמו עשיו. ואילו אצל יעקב מה כתוב? ויקרא שמו יעקב. מה העניין בזה? למה אצל עשיו אמרנו זה ברבים, ואילו אצל יעקב זה לשון יחיד? מה פשרו של דבר? ובכן, עלינו להבין דבר אחד. עשיו למעשה הוא לא נימול בכלל. אתם יודעים, עשיו נשאר ערל. הוא לא נימול. למה? בהתחלה יצחק אבינו פחד למול אותו, מכיוון שהוא היה אדמוני. השולחן ערוך פוסק להלכה בסימן רס"ג סעיף א', תינוק שנמצא אדום, אדמוני, סימן שלא נבלע דמו בתוכו. הואיל ולא נבלע דמו בתוכו, לא נבלע באיבריו, לא מלים אותו עד שיבלע דמו. כי אם ימולו אותו, אזי מחוסר קרישה בדם, הוא עלול פשוט לאבד את דמו. לכן לא מלים אותו. אז אומר המדרש, גם רבותינו בעלי התוספות מביאים זאת. כשראהו יצחק, אביו, את אותו עשיו, רואה אותו אדמוני, אמר, עדיין לא נבלע בו דמו, ולא רצה למולו ל8 ימים. כשעברה שנה, שנתיים, הוא רואה שעשיו מה איתו? הוא רמזור קבוע, זה אדום קבוע, נצחי. אמר, טוב, זה לא הבעיה הזאת של תינוק שלא נבלע דמו בתוכו, זו מהות שלו. טוב? אמר יצחק, הואיל ולא מלתי אותו כבר ב8 ימים, אני אמתין עד שהוא יהיה בן 13, כמו דוד שלו ישמעאל, ואני אמול אותו. כבר שהיה בן 13 שנים, כבר עשיו כבר מרד ולא בא לו. לא מעלו אותו. לכן, הואיל ועשיו לא נימול, לכן נשאר לו רק את השם. איזה קביעת שם הייתה לו? עשיו, מה שקראו לו האנשים. מתי קוראים לבן אדם שם מהותי? שמנים אותו. בברית. הואיל ולא הייתה לו ברית, אז מה שנותר לקרוא לו זה רק ויקראו את שמו עשיו. אבא שלו בכלל לא הייתה לו אופציה לקרוא לו שם, כי הוא לא הצליח למול אותו. לעומת זאת אצל יעקב, אומר לנו הפסוק, ויקרא שמו יעקב, כי הוא הצליח ברוך השם לבוא בברית. אבא שלו יצחק קרא לו, ולאחר מכן רק נודע ששמו יעקב לכל הסביבה. כל פנים, אני רוצה שוב לדייק עוד איזה דיוק מסוים בפסוק כאן. משהו פה לא ברור. מה לא ברור? הנה, תסתכלו. לפי משמעות הפסוק כאן, בכלל הפסוקים, כתוב ואחרי כן יצא אחיו וידו אוחזת בעקב עשיו ויקרא שמו יעקב. בסדר? ויצחק בן 60 שנה בלדת אותם. תגידו לי, עשיו ויעקב הם יצאו בזה אחר זה? יצאו שניהם ביחד? לא. יש זה שמחזיק בעקב, זה כאילו ביחד. לא, אם העקב זה בדיוק מראה שזה לא ביחד. יש מישהו ראשון ויש מישהו בסוף. נכון? כן. יפה. עכשיו, עשיו ויעקב מסתבר, לפי מה שאומר לי הפסוק, יצאו בזה אחר זה. למה? כפי שאמרנו, שהרי יעקב עדיין החזיק בעקבו של עשיו. משהו פה לא ברור. מה לא ברור? הפסוק בלידת יעקב ויציאתו, מה אומר לי הפסוק? ואחרי כן יצא אחיו וידו אוחזת בעקב עשיו
רגע. המילים האלה בידו אוחזת בעקב עשיו היו צריכות להיאמר מתי? מתי? מיד ביציאת עשיו. כשיצא עשיו היה צריך לומר בידו אוחזת בעקב עשיו. אוקיי. עכשיו, לכאורה הפסוק היה צריך להגיד ויצא הראשון אדמוני כולו כאדרת שיער ואחיו אוחז בעקבו ואחרי כן יצא אחיו כי את האחיזה של העקב איפה כבר ראוי? זה ביציאת עשיו, לא ביציאת יעקב. הבנו? זה פשוט. אחרי כן יצא אחיו שידו אוחז בעקבו. בדיוק. אז משהו פה לא מובן. איך יכול להיות דבר כזה? הפסוק פה לא ברור לי. עוד דבר, אתם זוכרים בפרשת לך לך רש"י אומר לי על הפסוק ויהי אחר הדברים האלה. מדובר שם על מה? על העקדה. ויהי אחר הדברים האלה. אומר לנו רש"י כלל, פעם יש פסוק שאומר אחר הדברים האלה, ופעם יש פסוק שאומר ויהי אחרי הדברים האלה. מה ההבדל בין אחר הדברים לבין אחרי הדברים? מה ההבדל? אומרים לנו חז"ל, גם רש"י מביא את זה שם. כל מקום שנאמר אחר הדברים האלה, פירושו סמוך, במיידי. שכתוב אחרי, פירושו דבר, זה מופלג, זה לא היה בסמיכות, אבל זה יכול להיות רחוק בין מקרה למקרה. יפה. עכשיו, פה משהו גם לא מובן, הכלל הזה נסתר מהפסוק שלנו. כתוב, ואחרי כן יצא אחי. למה? יעקב יצא מופלג אחרי עשיו, כמה? שעה, שעתיים, יום, יומיים? אם תרצה להגיד כן, היה לה צירי לידה, אז איך ידו אוחזת בעקב? זה משהו פה לא ברור. היה צריך לומר, ויהי אחר, או לא אחר הדברים האלה, אבל פה, ואחר כן יצא אחי. אחר כן, זה סמוך. מה זה אחרי? וזה אחרי, מופלג, זה היה במיידי. אז משהו פה לא ברור. תזכירו לי בלי נדר, אני אדבר על זה אחרי, לא אחרי אני אדבר על זה. קצת תיקח טיפה זמן. אבל תזכירו לי שאני פשוט לא אטה, חלילה. טוב, על כל פנים, אני רוצה להמשיך לרגע על אותו עניין. הגאון מבריסק עומד על השאלה, זה בריסק הרוב למעשה קוראים לו, הוא עומד על השאלה ששואלת רבקה, למה זה אנוכי? שואלת רבקה. אם יש לה בן שהולך למעשה לעבוד עבודה זרה, אומרת רבקה, אני לא רוצה להביא אותו לעולם, בשביל מה להביא אותו? אין טעם. למה שאני אביא בן, אומרת רבקה, שעובר על אנוכי השם אלוהיך? אגב, רק אישה יכולה לשאול דבר כזה. גבר לא יכול להגיד את מה שהיא אומרת. זאת אומרת, האיש מצווה על מה? אתם יודעים מה המצווה הראשונה בתורה? פרו ורבו. הגבר מצווה על פרו ורבו. אין לו רשות להתערב. אתה, הבן יצא כזה, לא יצא כזה, זה לא עניינך. אתה מצווה להביא נשמות לעולם, לעשות פרו ורבו כרצון הבורא. זכותך להתפלל שהקדוש ברוך הוא יישר אותם. זה כן. אבל אם אתה בא להשגה, וחלילה האדם רואה שחס ושלום אולי לא יצאו אלו מבניו בדרך הישר, אסור לו למנוע את עצמו מלהביא אותם לעולם. ואיפה אנחנו רואים זאת? יפה, חזקיהו המלך ראה ברוח הקודש שיצאו לו בנים לא טובים. לא רצה להתחתן, הוא לא יצא לו מזה כלום, לא רצה להתחתן. הנביא ישעיהו בא אליו, כי הוא היה חולה, והוא אומר לו בדבר השם, צר לביתך כי מת אתה ולא תהיה. זה מסר חריף. למה? בגלל שלא התחתנת, אתה מופקד על פריה ורבייה, בהדה דכבשי רחמנא למלאך. מה אתה מתערב בכלל בבריאה? זה לא עניינך. ובכן,
בסופו של דבר, ויסוב חזקיהו פניו אל הקיר, אמרו, מלמד שבחר מקירות ליבו וכו' וכו'. בקיצור, גבר לא יכול לעשות חשבונות כאלה. אבל רבקה, אישה לא מצווה על פריה ורביה. רק הגבר. אישה כן, אומרת רבקה, למה זה אנוכי? רגע, איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות? בית כנסת רוצה לרוץ. עבודה זרה רוצה לרוץ. אם זה משעטנז זה. בשבילה, לא טוב לי הילד את זה. לא טוב לי. אומר החתם סופר, עשיו רוצה באמת לצאת לעבודה זרה, כי לא עניין אותו לשבת ללמוד עם מלאך. זה לא בא לו. מלאך, לי יש עיסוק אחר. אבל ריבונו של עולם, יעקב איש תם יושב באוהלים. יש לך פה מלאך ספיישל, מלמד אותך. הלוא זה הזמן הטוב ביותר שיש לאדם. מי יתנני ירחי קדם? אומר איוב. אלה ירחים שהאישה נושאת ברחמה בירחי הלידה. מי יתנני ירחי קדם בהילו עלי ראשי, כשנר דרוק למרעשותיו של העובר, וצופה מסוף העולם ועד סופו, ומלאך מלמדו תורה, נטול דאגות, נטול ניסיונות. צריך ניסיונות כאלה לבוא לשיעור וכו'. לא, מלאך ספיישל נמצא פה. בעיה. ויעקב ממנה איש תם יושב אוהלים. יש יותר טוב מזה? זה הרצון שלך, וקיבלת את זה. מה אתה רוצה לצאת? מה יש פה בעולם הזה שאתה רוצה לצאת? הגיעו פה ליד בית הכנסת, יעקב מפרקס לצאת. שם שמה, תהנה, אתה ממילא יושב כאן, איש תם יושב אוהלים. אז מה לך לצאת עכשיו? מה העניין? אלא מה? אומר החתם סופר, הוא לא רצה להיות במחיצתו של עשיו הרשע. נכון, טוב ללמוד. אומרת המשנה באבות, אל תתחבר לרשע. עדיף לא ללמוד עם מלאך, מאשר לשהות בסופו של דבר עם עשיו הרשע. לא. ביאור נוסף. תגידו לי, אתם יודעים כמה תינוק יודע שהוא במעי אמו, הוא יודע את כל התורה כולה. הוא יודע את כל התורה כולה. אתם יודעים מה? אם עוברת, נכנסה כאן אישה מעוברת, כולם יודעים, מדובר פה שהיא נושאת בבטנה, בן, עם מהות רסן תורה, הכל תלת ממד, בן. יש הלכה, צריך לעמוד ממנה, יודע את כל התורה כולה, היא נושאת בקרבה, תלמיד חכם עצום. אנחנו נעמוד מפניו? למה לא? למה לא? למה? הוא מלא תורה! רבותיי, גם בדיסק, גם במצלמה הזאת יש הרבה דברי תורה. נעמוד ממנה? נהי. זאת אומרת, תורה זה לא מאגר נתונים. זה מי שעמל, מי שעמל, מי שהזיע. זה עמלה של תורה, זה קניין של תורה. מאדם כזה עומדים, אדם שידע לשבר רצונות כדי ללכת בדרך, לא דרך, העיקר לזכות לתכלית הנכונה. ממנו קמים תורה שנקנתה בלי עמל, לא צריך לקום. טוב, ובכן, שאלנו בתחילת השיעור, למה היא הולכת לדרוש את השם דווקא לבית מדרשו של שם ועבר? למה היא לא הלכה ליצחק? בעלה הוא גם נביא. יש לו ליצחק גם אבא גדול אמרנו, אברהם אבינו עדיין היה חי. הנציב אגב אומר דבר מאוד מאוד מעניין. לא ראיתי פירוש כזה בינתיים באף מקום, שפשוט רבקה הייתה בפחד נורא. היא לא הייתה מדברת. זה אחד הדברים, אולי שאני יכול להבין, לפי הנציב קצת סייעת לתת לו, למה היא לא ניגשה ליצחק אבינו ואמרה לו, יש לך בן צבוע, שקרן, רמאי, כזבן, בדאי, קוראים לו עשיו, רוצח, נואף, תועבה, מה שלא תרצה, תפסיק לקרב אותו. כל אמא יכולה להגיד לאבא, היא יודעת בדיוק מה טיבו של התכשיט שלה. אז היא לא אומרת כלום. יעקב, בוא, נקש נגד העזים,
קח לאבא שלך, יברך אותך, תלכי אליו, תלכי ליצחק. הנציב לא אומר, אני לא יודע, אבל זה הוא לא מדבר, רק אני ככה תוך כדי. נראה לי שדבריו מאוד מבוססים לפי זה. למה? אומר הנציב, הוא מביא לי שם ראיה, הואיל ופעם אחת היא ראתה ככה, שהיא ראתה אותו, את יצחק, היא חטפה שוק, עוד מהפרשה הקודמת, היא נפלה מעל הגמל, הוא היה מאוד שמימי, יצחק היה עולה תמימה, קודש קודשים, יש מדרש שמה שאומר שהיא ראתה אותו שהוא נפל מהשמיים, עם הרגליים למעלה והראש למטה, היא נכנסה לחרדות, היא לא דיברה איתו, היא לא דיברה איתו. אם הוא לא פנה אליה, היא לא דיברה איתו. תבין, זה משהו לא לעולם הזה. זה לא לעולם הזה. היא הרגישה שהיא והוא זה מרחק שנות אור. אי אפשר לפנות אליו. כשהוא היה פונה, היא עונה. אבל היא לפנות אליו, זה לא שייך. עכשיו אני מבין גם כן, לפי זה, למה לא הולכה להגיד לו, תשמע, הילד ההוא מרמה אותך, עזוב אותו. יש לו נשים שעושות אבל... היא לא יכלה לדבר איתו.